שלום לכל תלמידי הישיבה ולכל בוגריה. לא נפגשנו מאז תחילת המלחמה בשמחת תורה. אנחנו מחדשים עכשיו את דבר התורה שלנו. יהיו הדברים שלנו לעילוי נשמת שני תלמידי הישיבה שנרצחו על קידוש השם, בכור סוויד ונתן ליאר השם כל דמן, השם ישלח נחמה למשפחותיהם ולכל בית הישיבה. המלחמה ממשיכה להתנהל כרגע, מלחמה נגד האויב הערבי. מטרת המלחמה היא להגן על עם ישראל מפני הקמים עלינו מחלותינו, וזה מה שהרמב"ם מכנה עזרת ישראל ביד צר שמענים. אך למלחמה ישנה מטרה נוספת, והיא כיבוש ארץ ישראל. רצועת עזה היא חלק מנחלת שבט יהודה, ועלינו לשחררה מיד הערבים המנצחים, להשיבה לריבונות ישראל ולחדש בה את ההתיישבות היהודית. אנחנו זוכרים כולנו את ישיבת ימית בן בית קלים, את היישובים הפורחים בגוש קטיף, ובנצרים, היישובים בצפון הרצועה, את עזה עצמה, את כל הערים, חאן יונס, את רפיח, את דיר אל-בלח, ג'יבליה, הכל אנחנו זוכרים. הכל זה נחלת שבט יהודה, ואנחנו רוצים לחזור לשם. נהוג לכנות מי שמדבר על חזרת ההתיישבות היהודית לעזה כמשיחי. קוראים לו משיחי. כינוי גנאי כזה. הכוונה במושג הזה היא להציגו כמו אדם הזוי ואדם תלוש מהמציאות. לבאר. אנחנו אומרים כל יום, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שהתמהמה, חכה לו בכל יום שיבוא. זה ניסוח של אחד מעיקרי האמונה של הרמב״ם, אחד מ-13 עיקרים שמחייב כל יהודי ויהודי לאמון בביאת המשיח. בכל תפילת עמידה אמרנו לבוקר, נגיד היום בצהריים, את צמח תגיד על דרכה מיד תצמיח. כלומר, כל יהודי מאמין, יודע שהמשיח בו יבוא, מייחל ומתפלל על כך. האמונה בעיקרי אמונת ישראל ב-13 עיקרים בביאת המשיח בכללם היא הגיונית מאוד וריאלית לחלוטין. ניתן להיות יהודי מאמין בביאת המשיח ובמקביל לנהוג בשכל ובהיגיון. אין סתירה בין שני הדברים, גם להאמין ב-13 עיקרים וגם לנהוג, לא להיות הזוי, להיות ריאלי, הגיוני. ולהפך, ישנם אנשים שטוענים שהם אינם מאמינים בביאת המשיח. אבל התנהגותם היא הזויה, תלושה מהמציאות, חסרת היגיון ומסוכנת. ניתן לפעול בקבוצה הזאת את הרמטכ"ל, את רוב המטכ"ל היום, את ראש השב"כ, עיתונאים שמדבררים אותם, חלק גדול מהפרקליטות ובמערכת המשפט. אלה אנשים שבאוזלת ידם ובקוצר הראות שלהם עבדו בצורה הזויה, ראו נתונים מול הפנים שלהם, והתעלמו מהם. זה לא הגיוני, זה הזוי, זה מנותק מהמציאות. אנחנו שואפים להיות משיחיים הגיוניים, לראות את המציאות כפי שהיא, ולא בדמיונות. להילחם באויב הערבי, ללא פשרות, ללא גמגומים, ללא ספקות. ואנחנו שואפים לקדם את עם ישראל לקראת גאולתו. יום העצמאות. ביום שחרור ירושלים, שאנחנו עכשיו ביניהם, הם ימים שבהם פעמי משיח נגלו לאין כל. ואנחנו מצפים ומייחלים לשלבי הגאולה הבאים. אנחנו משיחיים, אני משיחי, אנחנו כולנו משיחיים, אנחנו שואפים להיות משיחיים והגיוניים. כל טוב ובשורות טובות.